זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. כל העדכונים הפוליטיים היום, גם ההשלכות של הוועדה המסדרת ומה שראינו אתמול במליאה, וגם עדכונים כמובן מהיום. שלום גיל ביילין. שלום לך. מה העניינים? בסדר גמור. אנחנו ממש בצנטרום של הפלונטר, אה? כן, פה הכל קורה. פה אני הכל רוצה קורה, לפתוח אבל, את השידור, אבל עוד רוצה... לא קורה. יש שיגידו שכן. אני רוצה לפתוח את השידור אבל עם דווקא עוד בשורה של עוד מחלקת קורונה שנסגרה, בית חולים קפלן ברחובות, אין יותר מחלקות קורונה, עוד, אתה יודע, פעם אחר פעם עוד מחלקות נסגרות, וזה תענוג לראות את זה, וזה בשורה מדהימה. זה לא מוקדם מדי אגב? למדינת ישראל. מוקדם למה? אין חולה קורונה בבית החולים, מה יעשו? למה? אתמול שמעתי על בית ספר שלם שסגרו אותו לרגל בידוד. אז שוב, אבל יש בידוד ויש חולה קורונה במחלקות. מי שמגיע למחלקות זה מקרים חריגים שמצריכים אשפוז. הבשורה היא שבאמת מדינת ישראל, זה קצת נעלם מעינינו, אבל מדינת ישראל יוצאת מהקורונה, זה מדהים בעיניי. לא, זה לא נעלם כי נעשה פתאום מצב מוזר, כי יש כאלה שהולכים עם המסכה ברחוב, ואז מהירים להם, אוי, שכחתי, זאת אומרת, זה כבר נעשה די שכיח. תן מילה טובה, גיל. מילה טובה, אני לא... זה מדהים. הורדנו את המסכות. אני בטוחה שבעולם סיקרו את חגיגות עצמאות אצלנו, כי זה באמת נפלא, זה מדהים לראות את זה, וזה חד פעמי, ורואים, אתה יודע, אתה רואה בעולם דברים ללא קהל, אירועים ללא קהל, זה עדיין מתקיים. בישראל אנחנו במקום אחר. אגב, מה שאני חשבתי, שמעתי את כל המומחים שמדברים על המסכות, מה שחשבתי שיש איזשהו פתרון כמו להדליק אורות בחורף. זאת אומרת, לא צריך כל השנה אורות, מתאריך מסוים עד תאריך מסוים, מאוקטובר עד מרץ, מדליקים אורות. חשבתי שיהיה נכון גם לעשות את אותו דבר עם המסכות, כי מה שאומרים זה שגם לא היו שפעות בגלל המסכות. אמת. ולכן יכול להיות שנגיד מאוקטובר עד מרץ צריך להיות עם מסכות. טוב, בוא נדבר פוליטיקה. איך ההתרשמות שלך ממה שכל מה שקרה אתמול? תשמעי, בנט היה ניצחון, חייב... הניצחון, שמעתי בחיאות הכפיים במליאה, מה ניצחון כזה גדול לגוש מתנגדי נתניהו, או איך שכל אחד יגדיר אותו אחרת, הגוש הזה? גוש מתנגדי נתניהו, פעם קראו לזה דמוקרטיה. הרוב קובע, כן. בפינת הנוסטלגיה. תן לי הגדרה לגוש הזה. מה הגוש הזה? גוש השינוי. איזה שינוי? את חמוצה. לא, את חמוצה היום, זה נורא. תראה איזה חיוך. איזה שינוי הם עושים? מה השינוי שהם עושים? מחליפים את נתניהו. תשמעי, ראש ממשלה עם כתבי אישום חמורים, זה לא משחק ילדים. לא משנה, אתה אומר לי זה גוש השינוי. איזה שינוי הם עושים? זה לא שהם עושים שינוי אידיאולוגי, זה לא שהם עכשיו הולכים, אתה יודע, לשנות פה את הכלכלה, את התפיסה המדינית. לא, הם רוצים להחליף נתניהו. בנט והעבודה זה שני דברים שונים לגמרי, אבל הם באותו גוש. בסדר, אבל יהיו קווי יסוד. ראית איך נעשי את בנט לגוש? כן, אתם מנסים, זה בסדר, יכול להיות שהוא גם מכניס את עצמו לגוש. אתמול הוא היה חייב לעשות את זה, הוא לא יכול היה להצביע אחרת אתמול, כי אם הוא היה מצביע אחרת אתמול, זה היה באמת אומר שהוא סגר עם הצד השני. כל זמן שהוא כרגע עם נתניהו, הוא לא יכול לעשות משהו אחר, ולכן זה לא היה לא צפוי, זה לא הייתה הפתעה. וזה שהוא הצביע ככה, זה בסדר, זה עדיין לא אומר שום דבר. מצד שני, בהצבעה על יש עתיד, הוא פשוט יצא בהצעה של יש עתיד, הוא פשוט יצא מהמליאה, הוא וכל החבורה שלו. וזה נכון שהשבעה מנדטים שלו לא היו הופכים את ההחלטה, אבל בכל זאת, היה משהו מוזר. לכן הוא עשה את זה, כי אחרת עוד פעם, בשבועיים האלה שנשארו לו להיות עם נתניהו, הוא לא יכול לעשות משהו אחר. הוא נותן צ'אנס, הוא גם באמת נותן צ'אנס, זה לא שהוא סגור. תגיד, בשאלה הזאת... לדעתי אגב, הוא באמת לא סגור על עצמו. בשאלה הזאת, האם בנט ידע על הסגירה עם רם או לא ידע, האם הוא היה בסוד העניינים, מה אתה חושב? אנחנו צריכים לראות עוד קריצות במליאה. למי הוא קרץ? למי הייתה? אתה רוצה להגיד לך למי הוא קרץ? כן. אני אספר לך למי הוא קרץ. למי הוא קרץ? הוא קרץ לצלם של... לא לצלם, למצלמה שמצלמת את המליאה, לשם הוא קרץ. רצה שבמליאה זה ייתפס וזה יהיה בכל החדשות. לדעתי, אם אתה שואל אותי, אולי גם היו 30 חזרות על הקריצה הזאת עד שהמצלמה תיפול. זאת אומרת, הוא תכנן את הגימיק הזה, זה לא היה סתם שהוא ישב ואז קרץ. תשמע, אתה מכיר את היושבים במליאה, הם יודעים שהכל מצולם בכל רגע נתון. זה הכל מצולם. היום שמעתי שיר של מאיר בנאי. כן. ועניין אותי אם העורך המוזיקלי שם את זה כי בתת מודע היו לו מחשבות על הקואליציה ועל ביבי. יש שם שורה, שוב במעגל, פה אני לחוד, או כאן אני לחוד. אז אוקיי, אז הנה, אז אתה מדבר על לחוד. אז מה עם האופציה של בחירה ישירה? תגידי, את משחקת שחמט, את עומדת להפסיד, ואז את... מה? זה מדינה, זה לא משחק. רגע. ביבי עצמו אמר לי לפני, לא זוכר, שנה, שנתיים,
לא זוכר לפני כמה זמן. הוא אמר, אי אפשר לשנות את חוקי המשחק באמצע, זה מדינה לנהל. אבל גיל מלון, רגע, שנייה. נניח שאני עכשיו בגוש השמאל, גוש מתנגד נתניהו, לא משנה מה, ומציעים לי את הבחירה הישירה. מה הפחד? הרי יאיר לפיד כל כך אהוד, בני גנץ כל כך אהוד. בואו ניתן לציבור להחליט. הלכנו לארבע מערכות בחירות, זה לא מגיע להחלטה. תראה, יכול להיות שאנחנו מתגלגלים לבחירות חמישיות. אתה יודע מה, אני אשאל אותך אחרת. נניח והמנדט עובר מנתניהו, ועובר, המנדט עובר, אנחנו לא יודעים למי, ללפיד או לבנט או למי שזה לא יהיה. והם לא מצליחים, מה עושים? אני לא מצליחים, זה בחירות חמישיות, ומה זה בחירה ישירה? זה בחירות חמישיות. אוקיי, אז אם לא יצליחו, זה מקובל הבחירות, הבחירה הישירה? אני לא חושב שכזה דבר צריך לעשות במחטף, לא במחטף, הגענו לבחירות חמישיות. לא במחטף של הצבעה, אבל צריך להבין מה קורה שם. צריך פרופסורים ממדעי המדינה שיגידו, זה בעולם ככה, זה ככה, זה טוב, זה רע. אני מביא אותך למצב נתון שהגענו לבחירות חמישיות. הגענו לשם. בנט לא הצליח, לפיד לא הצליח, כל החבורה לא הצליחה. ויש את האופציה, או בחירות חמישיות לכנסת, כמו שהיינו עד עכשיו בארבע מערכות בחירות, או בחירה ישירה לממשלה. מה האופציה? אם בחודשים האלה באמת עושים תהליך אמיתי ומבינים מה כל המשמעויות של זה, זה בסדר. אם זה סתם בשביל הרגע להחליף, לשנות את המשחק שחמט, את הלוח, ושלי יהיו קלפים אחרים, שלי יהיו כלים אחרים, ביבי, די. אה, ביבי, די. יובל קרני, שלום. רגע, אין לי מיקרופון. אנחנו מסתדרים. טוב, שלום, ליערה, מה שלומך? מה העניינים, ידיעות אחרונות צריך להגיד. יובל, דיברנו על הבחירה הישירה עכשיו, תן לי את הראייה שלך על הבחירה הישירה ובכלל כל מה שעומד מאחורי הדבר הזה. קודם כל, אם מסתכלים על החוק עצמו, רואים שזה חוק שהוא טוב, זה לא חוק שיכול לעבור בכנסת, יש שם כל מיני סעיפים הזויים לגמרי, זה חוק שמתאים לתוכניות סאטירה ברצינות, כי ברגע שיש שם סעיפים ששוללים את האפשרות מחלק מהמצביעים שלא השתתפו בבחירות האחרונות להשתתף בבחירות הקרובות, אז אנחנו מבינים שזה באמת לא חוק חוקתי. עכשיו, פרקטית לגבי ההצעה הזאת, תראי, קודם כל, ברגע שנתניהו איבד את הכוח שלו בוועדה המסדרת, או לפחות גרם לכך שהוא יצטרך גם את התמיכה של בנט וגם את התמיכה של מנסור עבאס ורם בהצעת חוק הזו, אז אנחנו מבינים שהסיכוי לכך הוא סיכוי מאוד מאוד נמוך. צריך לקחת בחשבון גם אמירות של בנט מהעבר, שהוא אף פעם לא שותף לשינויים או לחוקים פרסונליים, מה שנקרא, תוך כדי משחק. לכן אני אומר, גם אם בנט כרגע לא מתייחס או לא מגיב להצעת החוק של הבחירה הישירה, מניסיון העבר אפשר להבין או להעריך שבנט לא יהיה שותף לחוק הזה. שמעתי היום, נדמה לי, פרסום של עמיתנו עמית סגל, שאומר שאם בנט יסכים לזה, זה יהיה רק אחרי הסיבוב השני. זאת אומרת, הוא ייתן למערכת הפוליטית, מה שנקרא, למצות את התהליכים ואת מה שנקרא, את הכללים במסגרת בניית המנדט להרכבת ממשלה. ואם זה לא יסתייע אחרי הסיבוב השני, אז אולי הוא יתמוך בזה. מבחינת נתניהו זה אבדה גדולה, כי ראינו אתמול את נתניהו בקולו ממש הולך על החוק הזה בגדול. זה כבר לא איזשהו ספין או איזשהו, אני יודע מה, סיפור, תירוץ כדי לנסות... זה ספין בגדול. לא, ברגע שיש לזה התכנות, והייתה לזה התכנות, אם הוא היה נועל את בנט ואם הוא היה נועל את מנסור עבאס, אבל ראינו שכל הכללים האלה השתנו אתמול בהצבעה. להערכתי זה כבר לא יקרה. אבל בנט, האופציה שלו, אנחנו כל הזמן מדברים על זה, האופציה זה הקמת ממשלה עם מפלגות שמאל וכו' וכו', שהוא מיעוט ימני ביחד עם גדעון סער ואחרים. אז אולי האופציה הגיונית לנפתלי בנט בתור איש ימין להגיד, כן, אני הולך על הדבר הזה, ניתן לציבור את הבחירה. הציבור יחליט אם זה יהיה לפיד, אם זה יהיה גנץ, אם זה יהיה נתניהו. בוא ניתן לו להחליט. שני דברים. קודם כל, בואו לא נשכח את הפיתוי שעומד בפני נפתלי בנט. ראשות הממשלה, אנחנו עוסקים באנשים פוליטיים, עכשיו אנחנו לא עוסקים בתיאוריות או במה נכון ומה צודק. קודם כל, יש פה שיקולים פוליטיים. נפתלי בנט כמעט הגיע, מה שנקרא, לארץ המובטחת. הוא יכול לקבל את ראשות הממשלה לשנה, שנה וחצי, שנתיים, לא יודע כמה זמן זה יחזיק. באמת, אין לי מושג. זה יכול לא להחזיק מעמד, או זה יכול ליפול תוך כמה חודשים. מצד שני, זה גם יכול להיות פתאום איזה סיפור הצלחה של שנה, שנתיים. הארץ המובטחת זה ממשלת שמאל שיושב שם... לא, מבחינתו, התפקיד ראש הממשלה, לא הממשלה או השותפים, אלא התפקיד עצמו. ולכן, אסור לשכוח שגם זה שיקול אצל נפתלי בנט. כמו שאמרתי, זה לא עכשיו כרגע רק עניין של שמאל וימין. חוץ מזה, אל תשכחו את הנרטיב של נפתלי בנט בקמפיין הבחירות האחרונות. הוא ניסה לטשטש את הגבולות הפוליטיים-מדיניים, את המחלוקות בין ימין ושמאל, ואמר, בואו נדבר על כלכלה, בואו נדבר על החיים, בואו נדבר על תעסוקה, בואו נדבר על הקורונה ועל החיים עצמם. אז הוא יכול לבוא, לפחות יכול לבוא ולהגיד, אני את שלי כבר אמרתי. עכשיו,
נכון שאנחנו שומעים את נתניהו מדבר על ממשלת שמאל, או על נפתלי בנט שיעמוד בראש ממשלת שמאל, צריך עדיין לומר שנפתלי בנט דורש ממשלה פריטטית של מחצית ימין, מחצית שמאל, גם אם כמובן הכוח מבחינת האצבעות לא יהיה שווה, אז יהיה לנפתלי בנט כראש ממשלה פריטטיות. אגיד לך עכשיו כמה הפריטטיות הזאת עובדת. לא, אבל זה פריטטיות עם וטו, הוא ביקש. רגע, בואו נראה את הציוץ ברשותכם, בואו נראה את הציוץ של הליכוד. תוך כדי כבר הגעת לנושא הזה, בנט דוהר לממשלת שמאל עם מרץ ועבודה בתמיכת המשותפת. מי שרוצה ממשלת ימין לא מצביע נגד הימין עם גוש השמאל בכנסת, כפי שבנט עשה אתמול בלילה. ולא מנהל איתו המסע ומתן על חלוקת תפקידים לניצן והורוביץ, מרב מיכאל ואיבטיסה מרנה. זה חריף, זאת אומרת, הוא החריף את הטון, נתניהו, אנחנו רואים על המסך שהוא גם ציית את זה מחדש, כלומר, זה ממש ראש הממשלה. תראי, פה אני חייב להבין שאני באמת לא מבין את בנימין נתניהו, למה הוא שורף את הגשר לנפתלי בנט כבר בנקודת הזמן הזו, לא שומר את זה לתקופה קצת מאוחרת יותר, באמת שהמגעים יגיעו למבוי סתום מוחלט שבהם ברגע הזה נתניהו יכול לבוא ולהגיד, אין לי ממשלה, ועכשיו אני יורד כל התחמושת נגד נפתלי בנט, וכמובן עושה לו דה-לגיטימציה על זה שהולך להקים ממשלת שמאל. לא מצליח. זה שם, יובל. לא, יש עוד שבועיים, אלא אם כן, עוד פעם, אלא אם כן נתניהו הרים ידיים. עכשיו, פרסמתי הבוקר שיש באמת תחושת פסימיות וחוסר אונים בליכוד, יש איזה סוג של השלמה. אני לא מדבר רק על הדברים שאמר מיקי זוהר, שזה גם איזה סוג של ספין יכול להיות, אבל עדיין, יש עוד שבועיים, אם נתניהו החליט אתמול להרים ידיים, אז אולי הוא משתמש בזה, אולי הוא פוחד שבנט כבר תופר את הממשלה הזאת עם יאיר לפיד כדי לבוא לנשיא מוכנים. הם חייבים לבוא מוכנים. הם לא יכולים לקבל את המנדט ואז להתחיל לקיים, לפתוח במסע ומתן. הם צריכים להראות לנשיא שיש להם באמת יכולת להקים ממשלה. תשמע, אני חייבת להגיד לך משהו. יש פה איזושהי תחושה שאני שומע את הפרשנים הפוליטיים ויש פה איזשהו פספוס. בנט כבר שם מלא מלא. איך את יודעת? אבל אתמול הוא נתן לבנימין נתניהו את ה... בוא נצא מתוך נקודת הנחה שבנט לא ידע על הדיל עם מנסור עבאס, אוקיי? ובכל זאת, למרות הפגישה הרעה מאוד שהייתה ביניהם, הוא בסוף הלך והסכים לתת לו את התמיכה בוועדה המסדרת על פי הרכב שהציע הליכוד. אז זאת אומרת, הוא לא לגמרי נמצא, או הוא נמצא רק עם יאיר לפיד, כי אנחנו מבינים שכוח המיקוח של נפתלי בנט הוא חזק, כל עוד הוא משחק בשני המגרשים. אוקיי, עכשיו שאלת אותי איך אני יודעת, אני אגיד לך איך אני יודעת. איש ימין כמו נפתלי בנט, ברגע שהיה בא ואומר, אני נמצא עם ממשלת הימין, לא נתניהו, אני נמצא עם ממשלת הימין, אני לא רוקד טנקו עם העבודה ועם יאיר לפיד שהוא מנוגד לי ורחוק ממני באידיאולוגיה. לא כזה מנוגד לו, אתה יודע, יאיר לפיד... העבודה, מרץ, אני יכול להבין עוד, אבל להגיד על יש עתיד או על גנץ או על כחול לבן או על, אני לא יודע על מי, שיש להם איזה בעיה אידיאולוגית, זה קצת מופרך. יאיר לפיד... הציבור גם לא יקנה את זה, עזבי, הציבור באמת כבר, הרי, בגלל שהציבור באמת לא רוצה מערכת בחירות נוספת ולא רוצה ללכת לעוד הרפתקה של קמפיין חמישי כבר, אז הטיעון הזה של יאיר לפיד, אפשר להתווכח על מרץ, אולי על, את יודעת, על השימוש השחוק בזה באבטסם מרנה. אני פחות מתרגש מזה, כי ברגע שנתניהו הכשיר את הלבבות להכניס את מפלגת רם או לשתף פעולה עם מפלגת רם, אז כנראה שאת יודעת, גם לצד השני מותר. יאיר לפיד דיבר לפני כמה שנים, רק לפני כמה שנים, על פינוי... שנים? יודעת מה זה שנים בפוליטיקה? על פינוי יהודים, על פינוי 80-90 אלף... נתניהו גם דיבר לפני כמה שנים על החוק לבחירה הישירה, הוא היה מאוד מאוד התנגד, אתמול אני מדברת איתכם אידיאולוגית, פינוי 80-90 אלף יהודים מבתיהם, זה מוסרט, זה מוקלט, זה נאמר. אנחנו רואים עכשיו את הציוץ של יאיר לפיד, מודל השותפים, הניצחון בהצבעה לוועדה המסדרת, הוא עוד צעד קטן בדרך לממשלת אחדות ישראלית. אז הנה, זה בהמשך לזה. תראה, אני חייבת להגיד לכם משהו. הוא יכול היה לקחת את זה קדימה. אם הוא באמת היה רוצה, הוא לא היה צריך להיכנס לסיבוב הזה, הוא יכול היה להגיד שהוא תומך בלפיד. הוא עדיין משחק את המשחק, הוא עדיין משחק את המשחק. בסדר, אבל זה לא משחק, וזה משחק מסוכן. זאת אומרת, בפוליטיקה הוא יכול לשעה אחת ללכת לישון ולקום עם משהו אחר. זה נכון, אבל אני ממשיכה את הקו הזה עם לפיד. בכל אופן, המשחק הזה של בנט בתוך הדבר הזה של... אתה אומר שלפיד לא מפלגת שמאל, אני חושב שזה כן מפלגת okay, שמאל. אבל אני אגיד לך משהו. אני חושב שהשאלה הזאת שהעלית עכשיו, הסוגיה הזאת של פינוי מתנחלים, או הסדר מדיני עם הפלסטינים, הוא כל כך לא רלוונטי. מאוד רלוונטי. לא, אבל זה לא קורה, זה לא קרה ב... זה יקרה. אוקיי, את... כבר יודעת מה יקרה, אני לא יודע, אני... אגב, זה ההבדל בתפיסות בין ימין לשמאל, או אתה יודע, כשמסתכלים על המפה הפוליטית, לימין ברור שברגע... אבל נפתלי בנט יהיה ראש ממשלה.
נפתלי בנט יהיה ראש ממשלה. עם ברווז צולע של 7 מנדטים. לא יודע. את יודעת, גם נתניהו הוא ראש ממשלה כבר שנתיים, עם אפשר להגיד גם כן ראש ממשלה צולע, עם חוסר יציבות קואליציונית, עם חוסר יכולת להקים ממשלת ימין, כמו שהוא רצה מלא מלא מאז הבחירות הראשונות של אפריל 2019. גם זה נתניהו לא מצליח לעשות, אז את יודעת, יש פה צולע ויש שם צולע, אז לא יודע, אולי אצל נפתלי בנט זה יעבוד. אני רק אומר, עכשיו אני לא רוצה, אני לא בא להסביר עכשיו את נפתלי בנט, אני רק אומר שכשצריך להתקל על התמונה המלאה ולהגיד, וכשנפתלי בנט אומר, אני עכשיו יהיה ראש ממשלה, שזה חלום חייו, הוא גם מתמודד לראשות הממשלה, הוא גם לא פסל אפשרות שהוא יישב עם אף אחד אחר, הוא גם מבטיח שלא יהיו בחירות חמישיות, לכאורה כל הטיעונים פה הולכים יחד איתו. אני מבין כמובן את הטיעון האידיאולוגי, איך זה יכול להיות שתהיה שותף לממשלה שבה יהיו גם מפלגות שמאל, גם נתניהו אגב הלך עם מפלגת העבודה ו... לא כמיעוט, לא כמיעוט. בסדר, אבל עוד פעם, הוא הרי מדבר על פריטטיות. אגב, גם יאיר לפיד הסכים על פריטטיות. בוא נשים רגע בצד עכשיו את הפריטטיות הזאת, אם זה נכון או לא, אבל מבחינה פוליטית, הוא צריך לבוא עם איזה שהם הישגים, וזה מה שהוא מתכוון לעשות. אגב, הבטחות בחירות, דיברת על הבטחות בחירות, מישהו יפר הבטחת בחירות. בנט דיבר, לא יהיו בחירות חמישיות, מצד שני הוא אמר, לא נשב ברוטציה מתחת ללפיד, ולא נשב עם רם או בתמיכתם. כולם, גם אחרים, זאת אומרת, מישהו פה יפר הבטחת בחירות. כן, אבל למה את מופתעת? כאילו, את יודעת, גם נתניהו הרי ישב באולפנים לפני הבחירות ואמר, לא יהיה שום... אני לא נגד. לא, בסדר. מה פתאום? לא, מה פתאום? לא, בכלל, הוא הכחיש בתוקף כל השענות חיצונית, פנימית, היעדרות, לא משנה באיזה קונסטלציה של מפלגת רע"מ. הוא אמר, אני לא יהיה שום קשר ושום תמיכה של רע"מ, והוא כבר הפר את זה, כי הוא כבר מנהל משא ומתן עם רע"מ, או ניהל משא ומתן עם רע"מ. אז את יודעת, בסדר, אז מישהו יצטרך להפר הבטחת בחירות. פעם זה נתניהו, פעם זה בנט. גדעון סער לא, כי אני לא חושב שגדעון סער כרגע עושה משהו שהוא לא אמר שהוא יעשה. גם לא יאיר לפיד. למרות שגם סער אמר שהוא לא יישב בתמיכת המשותפת או אחת המפלגות. מה שאני שומע זה הקמת ממשלה בשלב הראשון של 58, זאת אומרת, לא יהיה פה לא רע"מ ולא המשותפת. בסדר, אז זה, אגב, זה בדיוק התרגיל שרוצה נתניהו לעשות עם ה-59 שלו. אין פה תרגיל, יובל, בוא נשים את זה על השולחן. כל ממשלת מיעוט זה בהימנעות אחת הרשימות הערביות. אנחנו לא משחקים במשחקים כאלה. זה גם מה שנתניהו רוצה לעשות, זאת אומרת... אני לא יודעת אם נתניהו בסוף הולך למקום הזה. אוקיי, אבל אני רק אומר שתיאורטית אפשר כרגע להשביע ממשלה, גם בהיעדרות או בהימנעות, אוקיי? אין בעיה, אני לא חושב, לא לנפתלי בנט, ובטח לא עד מרץ. להקים ממשלה של 58 כשהמפלגות הערביות נמנעות, נעדרות, או לא משנה מה זה לא יהיה, לא תומכות, זה בטוח, הם לא יתמכו בהקמת ממשלה כזאת. נפתלי בנט כבר שם, הוא שם כי הוא גם אמר לנתניהו שהוא שם בהקמת ממשלת ימין, אם רע"מ תתמוך בה. אז מהבחינה הזאת יש... רגע, אתה מחדש לי פה, גיל, אם אתה רוצה לשאול, אז הבא בתור שלך. פה אתה מחדש לי, בנט אמר לנתניהו, אני בהימנעות רע"מ יכול להקים ממשלה? בנט אמר לנתניהו דבר, זה הפרשנות של הדברים, בנט אמר לנתניהו את הדברים הבאים: אני לא אהיה מכשול בהקמת ממשלת ימין מלאה חרדים עם סמוטריץ' בעניין, עם סמוטריץ' בסיפור. ברגע שסמוטריץ' תומך, אין בעיה, אני תומך באופן מלא. המשמעות הפוליטית היא ברורה, הוא תומך בהקמת ממשלה, בתמיכה כזו או אחרת של רע"מ, זה חד משמעית. אגב, הייתה פגישה עכשיו די ארוכה, הבנתי, בין נתניהו לסמוטריץ'. כן, האמת שאני לא, אני סיימתי עכשיו להגיש תוכנית בערוץ הכנסת, אז אני לא כל כך מעודכן, יש פה הרבה וואטסאפים, תכף נעבור עליהם, אבל... הם ישבו קודם כל הרבה זמן, שזה מעניין. יש... כי לכאורה הרי סמוטריץ' אומר לא וקם והולך. כן, נכון, אבל יש פה איזה שתי... ישנם שני מהלכים שאני לא מצליח להבין אותם. אחד, זה הקריאות החוזרות ונשנות לגדעון סער חזור הביתה. זה כל כך מיותר, זה לא יקרה, זה קצת מופרך. גם האמירה הזאת של נתניהו ביום שישי האחרון בפארק הלאומי על גדעון שוב הביתה באופן כל כך אמוציונלי, זה פשוט נראה... אולי כבר נערכים לבליימינג גיים. יכול להיות, אבל גם בבליימינג גיים אתה לא יכול להאשים את גדעון סער, הוא לא הכתובת. אתה יכול להאשים את נפתלי בנט, אתה יכול להאשים את סמוטריץ'. אגב, אני שומע התקפות באמת חריפות של אנשי ליכוד, אגב, לא רק מעכשיו, אלא בכלל מהתקופה האחרונה, נגד סמוטריץ', במובן הזה שהוא לא רק שהוא לא היה פתוח לשמוע או להקשיב
על שיתוף פעולה כזה, אלא גם הלך והקצין אותו. זאת אומרת, ההרחקה הזאת של רם נעשתה גם כתוצאה מבאמת מאמירות מאוד מאוד חריפות של אנשי הציונות הדתית נגד רם. זאת אומרת, יכלו גם לשבת בצד ולא להגיד שום דבר, להגיד אמרנו את שלנו, אנחנו לא במשחק הזה, אבל מצד שני הם היו מאוד מאוד אקטיביים גם בקמפיין האנטי מנסור עבאס. ואגב, גם אומרים את זה אנשי מפלגת רם בעצמם, שהם ציפו לפחות מהשותפים שינסו קצת להרגיע את הטונים, במיוחד כשרם עושה את המעבר המאוד הטבעי הזה, לתמוך בממשלה בראשות נתניהו. טוב, אז גם אתמול סמוטריץ' שאומר את הדברים האלה, כותב אותם אחרי ההצבעה לוועדה המסדרת, בואו נראה גם את הדברים שהוא כותב אתמול, כי הוא ממשיך בקמפיין הזה, ואחת הסיבות שנתניהו בעצם נפגש איתו היום, זה העניין הזה באמת עם להרגיע אותו מהשיח הזה. השאלה אם השיח הזה הוא כמה הוא רלוונטי, כי בסופו של דבר, ואני אגיד לך ממה שאני מרגישה בשטח המאוד ימני, אין לנתניהו בכלל, הלבבות לא הוכשרו גם בליכוד, גם אצל סמוטריץ', גם במצביעי ימינה. הלבבות לא הוכשרו למהלך כזה, כלומר כל המשחק הזה בכלל, בתפיסה שלי, בראייה שלי, זה לא שם, זה פשוט לא שם. אני אעשה הבחנה, תראי, נכון ש... בימין האידיאולוגי זה לא שם. מצד שני, ביביסטים או אנשי ימין שתומכים בנתניהו, הם לחלוטין שם. מבחינתם, אם נתניהו הולך על המהלך הזה, רובם המוחלט, לא 100%, רובם המוחלט תומך במהלך הזה. אני שמעתי, אני הקשבתי, אני גם שאלתי אנשי ליכוד, שרים וחברי כנסת, שאני יודע אידיאולוגית איפה הם נמצאים, והם אומרים לי שזה לא תהיה הבעיה בליכוד. כמו שכולם יודעים שנתניהו במסע ומתן עם החמאס כל פעם שיש איזה סבב, זאת אומרת, כן, המצביעים שלו, התומכים שלו. כן, אבל זה תמיד אפשר לתרץ את זה שזה עניין ביטחוני, ואתה יודע, ועניינים שבהם יש מה שנקרא פיקוח נפש, וזה משהו אחר, זה נושא של נעדרים, זה נושא של שבויים. עדיין ממשלת שמאל או ממשלה של בנט, שהיא לא של נתניהו, שתעשה את אותם דברים, זה הרי יהיה זוועה בעיני מצביעי נתניהו. כן, אבל שיתוף פעולה פוליטי זה סיפור אחר לגמרי מאשר איזשהו תיאום ביטחוני, או לנסות לדבר עם חמאס, על עניינים הומניטריים. טוב, בוא נעבור לסיפור של הוועדה המסדרת, דיברנו על זה קודם, אבל בשורה התחתונה גם ראינו דברים של אלקין אתמול כותב על מיקי זוהר, שאנחנו כבר, מיקי זוהר אומר, כבר רואה את עצמנו באופוזיציה וכולי. יש איזשהו, עכשיו, זה הולך להיות על המשחק הזה. מיקי זוהר כן מכנס את הוועדה המסדרת, לא מכנס את הוועדה המסדרת, כל הסיפור הזה, אבל מה באמת הכוח שלהם? כלומר, איך אתה רואה את הכוח של גוש מתנגדי נתניהו שיש לו רוב כרגע? תראי, הבעיה היא, זה משחק כשני הצדדים. זאת אומרת, גוש מתנגדי נתניהו, אם ירצו להעביר איזושהי חקיקה דרמטית, פוליטית נגד נתניהו, תהיה להם בעיה. מצד שני, גם נתניהו עצמו. אגב, לא ממנים אפילו סגני יושבי ראש כנסת. ולכן גם אי אפשר לתת את הפי להצעות חוק בכנסת. זאת אומרת שגם אם נתניהו בזמן הקצר שנשאר לו ירצה להעביר איזושהי חקיקה על חוק הבחירה הישירה, מה שדיברנו על זה קודם, זה גם משחק לרעתו. זאת אומרת, זה חרב פיפיות הנושא הזה של הוועדה המסדרת. כן, זה הכי תמות נפשי עם פלישתים מאז שמשון, לדעתי, מה שמיקי זוהר עשה. אז לכן זה באמת, זה פוגע בשניהם. לדעתי, פוגע יותר בנתניהו, כי מישהו כרגע זקוק לחקיקה שהיא חקיקה כבדה, משמעותית, רצינית, שצריך להעביר אותה בצורה מהירה בכנסת, זה חוק הבחירה הישירה, וזו עוד אחת מהסיבות שאמרנו קודם, למה החוק הזה לא יעבור. וגם יכולים עכשיו להקים ועדה שתדון בענייני הקורונה ולבטל החלטות של הממשלה, גם את זה צריך להגיד בגלל חוק הקורונה. יובל קרני, תודה רבה שהיית איתנו, כתב פוליטי ידיעות אחרונות. הפסקת פרסומות קצרה קצרה, מיד חוזרים. טוב, חזרנו. אוי, אני שומעת עצמי באוזנייה, חברים, תטפלו בזה. טוב, כן, מיד ליאור עוד בר תצטרף אלינו. אני חייבת להגיד כמה דברים. גם על השיחה עם יובל קרני, אני מעריכה אותו בתור פרשן פוליטי מאוד ותיק וכולי, אבל יש משהו בראייה, כשאתה רואה את הדברים מימין ואתה מדבר על אידיאולוגיה, ואיך שאני רואה את מחנה הימין, אמרתי את זה כבר, בנט נמצא על איזשהו ריקוד, הוא נמצא על איזשהו... דיברנו על זה בשבוע שעבר, על איזשהו גשר. הוא פוסח על שתי הסעיפים. בדיוק, ועל איזשהו גשר והוא עוד רגע נופל, וזו התחושה כרגע עם נפתלי בנט. ליאור רוטברט מצטרף אלינו, שלום ליאור, מנכ"ל ספוט תקשורת. ליאור? יערה וגיל? כן, אתה שומע אותנו? אתה שומע אותי? שומע היטב.
יופי, ליאור, אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך, להתחיל על כל הסיפור של, דיברנו קודם על הוועדה המסדרת, אבל לקחת אותך לשם. אתמול ראינו את החגיגות של, של מחנה המתנגדי נתניהו, מחנה, אני קוראת לו מחנה השמאל, אני לא חושבת שזה משהו שהוא לא מחובר למציאות. ראינו את החגיגות, מחיאות כפיים במליאה, ואני שואלת אותך, מה זה נותן להם? זאת אומרת, ברמה באמת הגדולה, האם יש פה הישג כל כך משמעותי, או שזה עוד איזה עניין קטן שבעיקר פוגע מורלית בימין? טוב, קודם כל נעמיד דברים על דיוקם, זה לא מחנה שמאל, זה מחנה מרכז שמאל. האמת חייבת להיאמר כך בדיוק. ליאור, תן לי להגיד השני... מחנה שמאל, תגיד אתה מה שאתה רוצה, אני לא רואה מרכז, יש מחנה שמאל ומחנה אוקיי. ימין. זו דעתי. אם זאב אלקין, איש השמאל וגדעון סער איש השמאל, הצליחו תראה, ביחד יש את מחנה, שמאל. יש מחנה, יש מחנה, הם אנשי ימין שהצטרפו למחנה השמאל. כך אני תופסת את זה. אוקיי. אז אנשי השמאל, ליברמן, סער, אלקין, הצליחו יחד עם איש השמאל הקיצוני, יאיר לפיד, לעשות אתמול תרגיל. וכשתרגילים מצליחים כנגד מישהו שהוא בלתי מנוצח, כנגד מישהו שהוא אשף הפוליטיקה בישראל, זה נותן תחושה טובה שאפשר להזיז אותו, שאפשר לפגוע בו, שהוא לא הקוסם הגדול כפי שתמיד היה עד לרגע זה ממש. בבחירות, במהלכים פוליטיים יש מומנטום, והצליחו להראות שאפשר לעשות כאן משהו אחר. קרצו לבנט ואמרו לו, תשמע, אם תלך עם ראש הממשלה הנוכחי, ייתכן שתהיינה לך בעיות בהמשך, כי זאת תהיה ממשלה לא יציבה, ואתה תיפגע בבחירות החמישיות שתהיינה קרובות מאוד. והעובדה שהם הצליחו, זה דבר שהוא מאוד משמעותי למומנטום ולמורל. האם זה משנה את מפת הפוליטיקה בישראל? התשובה היא חד משמעית לא. התשובה היא לא. בוודאי שלא. זה מהלך שהוא טוב, שהוא ניצחון בנקודות, אבל יש עוד הרבה מאוד סיבובים. זה רחוק מאוד מלהסתיים. עכשיו בוא אני אשאל אותך ככה, האם ילכו אותו גוש וינסו להחליף את יושב ראש הכנסת, תראו שיש להם את מנסור אבאס? אגב, מנסור אבאס, כל הזמן סיפרו לי בתקשורת בחודשים האחרונים שהוא נעול עם נתניהו, פתאום אני מבינה שלא כך. אבל האם ינסו להחליף את יושב ראש הכנסת? נראה לי שזו שאלה יותר מרכזית. קודם כל, מיקי זוהר ניסה בצדק לעשות מהלכים עם מנסור אבאס, ומנסור אבאס מבחינתו, כשקלט שלא נענים לבקשתו להיות שקופים כלפיו ועשו מהלך מאחורי גבו, וגם הוא מבין, ובצדק מבחינתו, שכל עוד סמוטריץ' חזק ודומיננטי במחנה של נתניהו, יש לו בעיה. האם הם ינסו להחליף את יושב ראש הכנסת? בעיניי זה מהלך שהוא קריטי להצלחה שלהם להמשך. אם תישאר הכנסת הזו, וכך פני הדברים בשלב הזה, יושב ראש כנסת הוא דבר מאוד מאוד משמעותי. והוא יכול לקבוע הרבה דברים בהעברת הצעות חוק, בכינוסי ועדות וכן הלאה. ולכן אני חושב שזה דבר שצריך להתבצע מבחינתם במהירות המרבית. אין כאן שאלה בכלל. לא, זה שזה צריך להתבצע, אני בטוחה שזו דעתך, כן? לא, לא יכול להתבצע. לא, מבחינתם, אני לא מבחינתם. השאלה אם ילכו על המהלך הזה. תשמע, מנסור אבאס לבוא ולהחליף יושב ראש כנסת, זה לא איזה הצבעה קטנה. לא, זו לא הצבעה קטנה, אבל אני מנסה להבין תמיד את העניין של מנסור אבאס במיתוג. כי אומרים לנו שבנט הולך עם הרשימה המשותפת ועם מרץ, אבל מותר לליכוד ללכת עם מנסור אבאס. חבר'ה, או שהמפלגות הערביות משחקות, או שהן לא משחקות. אין אחת כן ואחת לא. אז חייבים ללכת למהלך הזה, בדיוק כמו שהליכוד חייב לעשות הכל, כדי לאחוז בהגה יושב הראש. אגב, זה ברור לך לחלוטין, בדיוק כמו שלגיל, שאנחנו נמצאים בשלב שהמדינה מפסידה, האזרחים מפסידים, הכנסת לא מתפקדת, הוועדות לא עובדות כמו שצריך. כן, ברור שזה החשבון הציבור כל הממשלה, הסיפור. אין תקציב. המצב במדינת ישראל הוא מצב לא טוב מבחינה ממשלית. כל הסיפור כמובן שהוא בא על חשבון הציבור, על חשבוננו, אבל דווקא אני מסתכל על אתמול, על מה שקרה אתמול על ההצבעה, ואני רואה את ההתנהגות של ביבי אחרי, ואני מנסה להבין מה הולך פה, כי פתאום, למרות שבנט כן תמך, הוא מתחיל איזשהו ברוגז, הוא מתחיל איזשהו ברוגז ככה מוקדם מדי אולי, לא? אני חושב שיש
לנתניהו יש בעיה אחת מרכזית, והיא בעיית האמון. קשה לנו ללכת עם מישהו לקרב כשאנחנו לא בוטחים בו. ולנתניהו יש בעיה, בטח עם אנשים מחוץ לגוש שלו. אבל יש לו עוד שבועיים, עוד יותר משבועיים. בסדר, יש לו בעיה של אמון גם בתוך הגוש שלו. עובדה שאנשים לא רצים אליו, עובדה שבנט לפני הצבעה אומר לו, במילים כאלה או במילים אחרות, אני לא בחיסכה ואני יכול לעשות את מה שאני רוצה. רגע לפני הצבעה אומרים עליו שהוא שמאלני, ורגע אחרי הצבעה אומרים עליו שהוא חובר לשמאל מחדש, למרות שהוא הצביע איתו בנט. בנט נוהג בצורה נכונה מאוד. אגב, גם המפלגות האלה... אני חייבת להגיד לך, אני חייבת להגיד לך, אין פה אמירות שבנט שמאלני, ואין פה אמירות שסער הוא איש שמאל, זה... אתה יודע, אבל כשנתניהו אמר ליברמן עבר למחנה השמאל, זה היה כאן, באזור הזה שבכנסת, ועיתונאים צחקו עליו, והנה אנחנו רואים, התגייס מלא מלא, מדבר על ביטול חוק הלאום וכל מיני אמירות כאלה, זכותו, אבל ימין זה לא. אז אתה יודע, בנט הוא לא איש שמאל, אבל הריקוד הזה שהוא עושה עם מחנה השמאל, כן, הוא זה, אתה יודע, לעבור את הרוביקון זה עוד רגע פה, עוד רגע שם. 100%, אבל באותה מידה אנחנו רואים גם שראש הממשלה שינה את דעותיו בעניינים כלכליים מקפיטליזם לסוציאליזם, ואנחנו רואים שראש הממשלה שינה את דעותיו לגבי בני מיעוטים במדינת ישראל, וטוב שכך, ואנחנו רואים שלאנשים יש את היכולת לעשות כל מיני קומבינות, כל מיני אינטריגות, כל מיני חיבורים כדי לממש את האידיאולוגיה המרכזית שלהם. וכאן הדבר המאוד מאוד משמעותי. אפשר לשים בצד בתקופה הזאת חלק מהאידיאולוגיה המדינית, חלק מהאידיאולוגיה הביטחונית, לשים אותה בצד ולקדם דברים אחרים. למה זה יכול להתרחש? מכיוון שאם חס וחלילה תהיה מלחמה, אם חס וחלילה יהיה לנו איזשהו עימות עם גורם זר כזה או אחר, אנחנו יודעים שכן תהיה אחדות. זאת אומרת, גוש המרכז יתמוך בליכוד מבחוץ, או לחלופין, הליכוד יתמכו בגוש המרכז. זה דבר שאין בו ספק לחלוטין, ולכן אפשר לשים את חלק מהעמדות כחשובות יותר, כמובילות יותר, כרלוונטיות יותר, כי על זה הציבור הצביע בבחירות האלה. לא הצביעו על העניינים המדיניים ביטחוניים, הצביעו על עניין האישיות, ורק אחר כך על עניינים כלכליים. נשאר חלוקים בעניין הזה, אתה יודע, כשבסוף כשאתה מקים ממשלה, אין דבר כזה לטפל רק ב-XYZ. יערה, את יודעת שלמרות שאני מאוד מעריך אותך, אני מכבד את הזכות שלך לטעות מדי פעם. איי, תודה, תודה, אני מודה לך. נחיה ונראה. אגב, אני כבר לפני חודשיים אמרתי שבנט הולך עם המחנה הזה, ועוד שכולם לגלגו, בוא נראה לאן זה הולך. ליאור עודבר, תודה רבה. תודה רבה, יערה וגיל. להתראות לכם. שלום לחבר הכנסת מוסי רז. שלום, יערה. שומעים אותך, שומעים היטב, חבר'ה, תעדכנו אותי, יופי. מה נשמע? אתה פה בכנסת. אני פה בכנסת. לא דיברנו מאז שההשבעה. נכון. ברכות. תודה. תשמע, זה... בוא נניח 14 יום לנתניהו להרכיב את הקואליציה הזו, יעבור המנדט ללפיד, לבנט, למי שזה לא יהיה, יצליח הגוש הזה? אני מאמין שכן. אתמול כבר היה מבחן ראשון. ברור שיש כאן 61 שנבחרו על ידי הציבור, יש עוד 7 שיכולים אולי להצטרף אליהם, זה עניין שלהם, אבל יש כבר 61. מה זה עניין שלהם? יש לך אופציה להקים ממשלה בלי בנט? ברור. תן לי את המספרים. ראית אתמול את ה-61 שהצביעו בעד הוועדה המסדרת כפי שהתקבלה. מדויק יותר, זה ה-60, אבל יש 61. כלומר, מבחינת... למינה אין ברירה, אם הם רוצים למנוע בחירות חמישיות, יש רק דרך אחת. יש איזה עניין קטן, יש איזה 6 מנדטים שקוראים להם מפלגת תקווה חדשה, שבעבר סירבו לשבת בממשלה בהימנעות המפלגות הערביות. גם מתמיכה וגם בהימנעות. יועז הנדל, זאב אלקין, אחרים. הם הלכו איתכם בדבר הזה? תשאלי אותם, אבל גם הליכוד סירבו בעבר לשבת בתמיכה ובהימנעות של מפלגות ערביות, ואני רואה שעכשיו אין להם בעיה עם זה, ואני מברך על כך. אני אגב לא בטוחה שזה, אני לא בטוחה שזה לגמרי שם, אני שומעת בעיקר תקשורת. אני חושב שגם ימינה בעבר אמרו שאין להם בעיה לשבת עם מפלגות ערביות, ואני רואה שעכשיו הם מוכנים. ובכלל אני ראיתי אתמול שאפילו הציונות הדתית, הרי מה היה הניסיון הזה להקים ועדה מסדרת? הם בנו על זה שהרשימה הערבית המאוחדת, האסלאמית, או תימנע, או תתמוך בהם, אחרת הם לא יובים את זה. אז
בסדר, אז כבר עדיין יש לציונות הדתית בעיה עם ממשלה בתמיכת הרם. יש הבדל. ועדה מסדרת כבר יש הבדל. יש הבדל בין שיתופי פעולה פוליטיים לבין הקמת ממשלה, אתה מסכים איתי? זה הבדל לא כזה גדול, התחלה. אתה יודע, אז בעצם אתה אומר לנו, כל השיח הזה על בנט בשבועות האחרונים, למעשה עכשיו אתה אומר לנו, אנחנו לא צריכים אותו. אם, תראי, אם ה-61 האלה, אני לא אומר אנחנו לא צריכים אותו, אם ה-61 האלה רוצים כולם, ושאלת שאלה טובה על תקווה חדשה, אז יש ממשלה. אם בנט מצטרף, זה יותר קל, אבל גם בלעדיו יש ממשלה, אם המפלגות הללו מוכנות ללכת לזה, ואתמול היה פעם ראשונה שיתוף פעולה כזה, וזה בעצם משקף את ההצבעה האמיתית של הציבור. נכון, צמודה, קרוב לחצי-חצי, אבל הציבור רצה לראות פה שינוי, וצריך לתת לו את השינוי הזה. אגב, גם ממשלת האחדות יערה, שכיהנה המיתולוגית ב-84, שמיתולוגית רק כשמסתכלים עליה בדיעבד, אבל גם היא כיהנה, היו שם, היא הייתה מורכבת מהרבה מאוד מנדטים, אבל היא גם כיהנה בצורה קשה מאוד של ימין ושמאל ביחד. זאת אומרת, כן יכולים להסתדר בסופו של דבר, וגם כמו שאמרת, הנושא של המפלגות הערביות זה לא גוש אחד, בעלת זה באמת דבר יוצא דופן, זה נציג אחד שהוא גם לא תומך בממשלה, גם לא בממשלת לפיד. אבל זה דבר שיכול לקרות, זה באמת דבר שיכול לקרות. ומה שאמרת קודם על ליברמן, שנתניהו אמר שהוא שמאל, הוא לא שמאל, הוא יכול להיות, עבר למחנה השמאל. הוא סך הכל לא תומך בנתניהו עם כתבי אישום, הוא לא עכשיו פתאום במסע ומתן עם חמאס. אתה שמעת מה אמרת עכשיו? כן. ליברמן ממפלגת ישראל ביתנו לא תומך בראש ממשלה עם כתב אישום. אוקיי, בוא ניתן לזה לחלחל. מותר לו, זכותו. מותר לו. זכותו. זה לא אומר שעכשיו הוא חייב לתמוך ב... שאלה לחבר הכנסת רז, בכל זאת? אתמול דיברו על זה שדובר אפילו עם יאיר לפיד על התיקים ועל המתווה של הממשלה המתוכננת. מותר לשאול מה הוצע לכם? אני האמת שאני לא יודע, אני לא בטוח שהוצע, אבל זה גם לא... אני לא חושב, ממש לא חושב שזו השאלה. זאת אומרת, אם הייתי מתעניין בזה, אז אפילו הייתי שואל אולי. לא, בשביל לא לראות מה נשאר לבנט. אני מניח שבנט יקבל קצת יותר מאיתנו. בכל זאת, יש לו מנדט אחד יותר, לא? בגלל המנדט. לא בגלל הראשות ממשלה. ורק בגלל זה. חבר הכנסת רז, מה קורה כשראש הממשלה נפתלי בנט יבוא ויגיד, אני עכשיו רוצה להעביר איזושהי החלטה לשינוי במערכת המשפט, שינוי שלדעתו הוא חיוני, הפרדת תפקיד היועמ"ש, שינוי הוועדה למינוי שופטים וכו' וכו'. איך מתמודדים עם זה בממשלה של גוש מתנגדי נתניהו? קודם כל, כל ממשלה, גם אם זה מתנגדי נתניהו וגם תומכי נתניהו, יש חילוקי דעות, וקובעים מראש בקווי יסוד מה עושה הממשלה הזו ומה לא. יכול מאוד להיות שהיא קבעה, נראה לי סביר מאוד בנסיבות האלה, שלא היו שינויים במערכת המשפט. מה זה הנסיבות האלה? בכל זאת, הוא ראש ממשלה? הנסיבות האלה שמשתפים פעולה, משתפות פעולה מפלגות ימין, מרכז ושמאל, על בסיס של באמת מצב ייחודי של משבר קונסטיטוציוני, ובנסיבות האלה לא עושים פה שינויים מהפכניים. כלומר, אתה אומר לראש הממשלה שיהיה, בקווי היסוד של מפלגת מרץ, אנחנו לא נעשה שינויים במערכת המשפט בקדנציה הנוכחית. אני אמרתי שהממשלה תצטרך לקבוע קווי יסוד, ואמרתי שסביר שבקווי היסוד זה מה שיופיע. אני לא מתנה תנאים, אני גם לא מוסמך לתנות תנאים, ואני גם לא, גם אילו הייתי מוסמך, אני לא חושב שזה נכון. צריכים לנהל מסע ומתן על מנת להגיע להסכם, לא על מנת שכל אחד יטפס על עץ ואחרי זה נביא לו את הסולם לרדת. ומדינית יש בכלל מקום לדבר על משהו, שפשוט יחליטו על איזשהו כיפאון של שנתיים או משהו כזה, שלא יהיה סיפוח ולא יהיה משהו אחר? קודם כל, יש מקום לדבר, אבל למרבה הצער, כנראה שאתה צודק, וזה, אגב, היה גם בממשלות האחדות שהזכרת בעבר, במשך 6 שנים, בשנות ה-80, זו בעצם הייתה הנוסחה, בערך גם על זה הם התפוצצו בסוף, אבל זו הייתה הנוסחה. אני, לצערי, אני לא מצפה ש... עמדותינו המדיניות יתקבלו בממשלה כזאת. בוא ניקח דוגמאות קצת יותר, בוא ניקח דוגמאות קצת יותר. אתה תומך בהקמת מדינה פלסטינית. נכון. נכון. וישב ראש הממשלה, מי שזה לא יהיה, אם זה יהיה נפתלי בנט או ראש ממשלה אחר, וישב שר החוץ או כל דמות פוליטית בתפקיד בממשלה, כן, בתפקיד שר,
וירצה לקדם את הדבר הזה, ירצה לקדם שיח עם הפלסטינים, ירצה לקדם... איפה הולכת... זאת אומרת, מה תפקידו של ראש הממשלה ומה תפקידו של השר? איך זה נקבע הדבר? זה יוגדר מראש בקווי יסוד, אבל תראי, הנושא של מדינה פלסטינית, לצערי, עד היום, ישבנו גם בקואליציות של אפילו רבין זיכרונו לברכה, הוא מעולם לא אמר, אני תומך במדינה פלסטינית. כן? אז ישבנו גם בקואליציות כאלה, וכבר היו קואליציות אחדות שהתנגדו למדינה פלסטינית, והלכו על הרקע של כיפאון, כפי שהוצג בתהליך המדיני. זה יכול לקרות. עכשיו, תראי, אני לא יכול להגיד, לתאר לך כל דבר בעתיד מה יקרה. כן, אני אנסה להבין איך זה מתקיים, כי אתה מדבר באדישות. תראה, לפני כמה חודשים, בנט היה הסיפוכיסט, הקיצוני, המשיחיסט, זה אמירות שהדביקו לו בתקשורת, לא אתה, בסדר? לא מוסי רז. אני לא משתמש בשפה. לא, לא אתה, לא אתה. בתקשורת הדביקו לו, זה היה האיש הקיצוני, זה היה אפילו נער גבעות קראו לו באיזו סיטואציה. אני עדיין חושב. היום אנחנו מדברים על זה, שאתה תשב, אתה, מפלגת מרצ, תשב בממשלה, אתה כבר, תהיה אופטימי, אתה גם אמרת לי, אני לא אכנס לכנסת, מוסי, זה... עכשיו, אני אומרת, בכל זאת, מפלגת מרצ תשב בממשלה תחת אותו מי שנתפס כאידיאולוג קיצוני ימני. קודם כל, עוד לא הוחלט שהוא ראש ממשלה, עוד לא הוחלט אפילו שהוא בממשלה. אז אני בכלל מעדיף שיהיה יאיר לפיד ראש ממשלה, אבל אני לא פוסל אותו. אני לא פוסל אותו כי אני מבין את גודל השעה. ויהיו חילוקי דעות, מן הסתם. את חושבת שלא יהיה לנו חילוקי דעות? גודל השעה זה החלפת נתניהו? גודל השעה זה החלפת נתניהו? גודל השעה זה סיום המשבר הקונסטיטוציוני, שבו אנחנו כבר הלכנו 4 פעמים לבחירות, ויש חשש מבחירות חמישיות. סיום המשבר הקונסטיטוציוני, שבו בעצם הציבור הצביע נגד ראש ממשלה, שבין השאר הוא גם מואשם בפלילים, זו לא הבעיה היחידה, ורותם את המדינה לצרכיו. זה לא סתם שהוא מואשם בפלילים, ופעם בחודש הוא הולך לשעה, אלא כל התהליכים במדינה... גם ראש ממשלה שהוציא אותנו מהקורונה, והסכמי שלום, ראש ממשלה שיש לו הישגים כבירים, יש לו כישלונות נוראיים, והוא צריך לסיים. טוב. וגם אגב, הציבור החליט את זה כבר. הציבור עוד לא החליט, אנחנו עדיין בתוך הלופ הזה. אגב, בחירה ישירה אתה נגד או בעד? אני לא חושב שזה על הפרק. כל פעם שנתניהו לא מצליח להרכיב ממשלה, אז הוא מעלה איזה ספין. אני תמיד התנגדתי לבחירה ישירה. זכיתי להצביע פה בשנת 2000, 2001, 2002, אתה אולי זוכר, נגד, לביטול הבחירה הישירה. ואני חושב שהיא דבר לא נכון למדינת ישראל, ובכלל זה לא הנושא כרגע. ואם עושים שינוי חוקתי משמעותי, אז זה לא בשבוע. חבר הכנסת מוסי רז, אולי יש תחתר. זהו, צועקים לי באוזן אוזני. חן, חן, תודה. תודה רבה שהיית איתנו. הפסקה פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו, עורך דין יוסי פוקס מצטרף אלינו מהאולפן. שלום, יאללה, דיגיל. פרשן המשפטי של ערוץ 20. שלום, שלום, יוסי. טוב, בוא נדבר. עדות אילן ישועה היום למעשה מסתיימת, והחקירה הנגדית צריכה להתקיים בהמשך. כן, ניתנה החלטה, אגב, של השופטים, והם נענו, בצדק, לבקשת סנגורי נתניהו, ודחו את זה בכשבועיים ימים, את שלב החקירה הנגדית. אגב, באותו נימוק נכון, שכיף החומר... שעלה, שהוא לא נחקר לגביו, וזה נוצר ברענונים, הוא כזה שמצדיק הערכת מועד להיערך לחקירה נגדית כמו שצריך. כן. יש לנו באמת מה, אתה יודע, יש מה להתרכז בדבר הזה. בסופו של דבר זה, הכל ידוע מראש כשהתביעה חוקרת את העד המרכזי הראשון שלה. כלומר, משהו באמת, משהו חדש שלא ציפינו לו עלה בימים האלה, בימים האחרונים? בוא נאמר שבאמת, לא הייתי אומר שהיו פה הפתעות דרמטיות. הנוהל שהתביעה משמיעה את מה שנוח לה להשמיע ואינה משמיעה את מה שלא נוח, זה דבר צפוי. לשם כך גם בחקירה נגדית הוא יאומת עם דברים אחרים, שיכולים להגיע אגב להוביל למסקנה הפוכה. אולי אני אעיר שתי הערות מעניינות. הערה אחת, כן. זו הערה שהוא בעצם, או אמירה של העד, דומני שזה היה בעדות שלו אתמול, שהוא בעצם אומר שבדרך אגב, הוא לא כיוון לומר את זה, אבל מה שעולה, שבעצם הרגולציה במקרה הזה הייתה אמורה להיות מאושרת בלי קשר לכלום. ואז הוא מעלה תהייה איך דווקא במקרה כזה
שבו הם באו כל כך הרבה פעמים לטענתם לקראת ראש הממשלה בסיקור האוהד כביכול שהוא קיבל, הבירוקרטיה הייתה כזו מורכבת ופוזרו מוקשים לאורך הדרך וכו' וכו'. מה המשמעות? מה שזה אומר זה, מה שטוענים בעצם אנשי נתניהו כל הזמן, שהוא כחותמת קיום של כל התהליך, לא יכול היה לתת את מה שאלוביץ' לא היה מקבל ממילא בכל הרגולציה המקצועית שאושרה. וצריך להבין, במדינת ישראל, בחוק הפלילי, בוא נאמר אפילו שיוכיחו ש-24/7 נתניהו דרש וקיבל סיקור אוהד באתר וואלה. גם אם הדבר הזה יוכח, אבל יתברר שאלוביץ' לא קיבל דבר מנתניהו, שהוא לא היה מקבל ממילא מהמערכת הרגולטורית של המדינה, אין פה שום, לא רק עבירת שוחד, אין פה שום עבירה בכלל. אז זו נקודה אחת שצריך לשים לב אליה, ובעיניי החלישה את הקייס של התביעה וחיזקה את ההגנה. אבל שמענו שדיברו על זה שחשוב שנתניהו ידע מה שעושים בשבילו. שמענו את כל המשפטים האלה. שים לב. אני חוזר וממקד את הנקודה. בוא נאמר שבעיני אלוביץ' צריך לרצות את נתניהו כל הזמן, שחלילה לא יזיק להם. נאמר שזה מה שעומד בראשו. שים לב מה אני אומר. לא, שהוא יחתום להם, לא שהוא לא יזיק, שהוא יחתום להם. לא, תקשיב מה אני אומר, שיחתום להם, אבל תקשיב מה אני אומר. בהנחה... זה דבר גדול, זה לא סתם שיחתום להם. תקשיב רגע, אבל מה שאני אומר, זה העיקר. בהנחה שהרגולציה המקצועית, כל שרשרת החתימות שבלעדיה אי אפשר לבצע כאלה שינויים וייחודים ומזוגים, הייתה מאשרת את זה ממילא, וזה מה שגיא ישועה, אילן ישועה טוען, המשמעות היא שנתניהו לא נתן דבר שהמערכת לא אישרה ממילא. זו הנקודה פה, זה מה שאני מנסה לומר. עבירה של שוחד היא עבירה שהמשמעות שלה שנתניהו נתן משהו לאלוביץ' שאחרת אלוביץ' לא היה מקבל, ובתמורה הוא קיבל סיקור אוהד. מה שקרה עד עכשיו בעדות במשך 7 ימים לא הוכח קצה קצהו של העבירה הפלילית הזאת. זו נקודה אחת. אז בשביל זה בית משפט יחליט. לא, ברור, אנחנו לא... זה הוא העיד. הוא לא צריך להחליף. אנחנו לא באים נגד בית המשפט, אנחנו רק... כן. אנחנו לא באים להחליף, אני אומר לך שזה לא אומר אני... אם אמרו... את מה שאני אמרתי עכשיו, אמרו פרשנים בערוצים מקבילים שיש להם נטייה מובהקת נגד נתניהו, אני יכול לומר לך שכרגע עד כה אין שום דבר מפליל לא קרוב לזה אל מול נתניהו, יכול להיות שיש להם משהו אחר לשלוף בעדויות אחרות. זו הערה אחת. והערה השנייה... יוסי, אני רוצה לעבור איתך... כן. לא. הערה השנייה... זה רק עניין טכני שאנחנו רואים פעם אחר פעם שהפרקליטות והתביעה מתנגדים כל הזמן לכל בקשה של סניגורי נתניהו. למרות גם בקשות סבירות והגיוניות שיאפשרו את התהליך הוגן להגנה עם התנגדות, ובית משפט מאשר, משום שבסוף גם בנימין נתניהו צריך לקבל משפט הוגן. אני רוצה לעבור איתך לדברים של יועץ המשפטי אביחי מנדלבליט, אתמול מעביר את חוות הדעת שלו, והוא כותב שבמכלול הנסיבות שנוצרו לא נבצר מראש הממשלה לכהן, נכון, זה רוח הדברים, אבל הוא מוסיף את הצמד המילים לעת הזו. נכון, אני רוצה לומר בעניין הזה שהתגובה שלו, ואני מסתכל בדיוק על שתי המילים הללו, ויש שם גם תוספת שניתן ממנה להבין שהעמדה האמיתית שלו היא שיכול להתקיים מצב שבו הוא יביע את דעתו, שהוא כיועץ משפטי לממשלה יכול להוציא את ראש הממשלה לנבצרות. צריך לומר בצורה הכי ברורה שזו המצאה, לא ראשונה אגב, של היועץ המשפטי לממשלה. אין לה זכר בחוק יסוד הממשלה או בפסיקה שנוגעת לנושא של נבצרות. נבצרות בחוקי היסוד במדינת ישראל זו נבצרות אובייקטיבית מוחלטת, כמו שקרתה לאריאל שרון, מצב אובייקטיבי שבו ראש ממשלה אינו מתפקד, ולחשוב שפקיד, בכיר ככל שיהיה, יכול להגיע נקודה מסוימת שמשהו לא נוח לו בהתנהלות של נתניהו, והוא יכול להודיע על נבצרות, זה לא קיים באף שיטת משטר דמוקרטית בעולם, וגם לא אצלנו, פשוט המצאה משפטית של מנדלבליט.
טוב, אתה יודע, גם ממשלת מעבר וכולי. אתה יודע, יוסי, אני כל פרשן משפטי ועורך דין ומשפטן שאני משוחחת איתו, אז אני שואלת אותו את השאלה הבאה. אם נתניהו מעביר את המנדט עוד 14 יום ומישהו אחר מרכיב ממשלה ונתניהו הולך להיות באופוזיציה, האם אתה רואה מצב שהמערכת המשפטית לא מסנדלת לו את החזרה לראשות הממשלה? כפי שראינו, אותם ארגוני שמאל שהם מעדיפות את בגץ על פני הריבון שהוא העם, ולא משנה מה העם מחליט, הם הולכות לבגץ, אותם ארגונים הולכים לבגץ ומבקשים לקבל סעד כזה או אחר, אין לי צל של ספק שהם ירוצו לבגץ ויגידו שחבר כנסת מן השורה שאינו ראש ממשלה מכהן לא יכול לקבל את המנדט, לא יכול להיות מועמד לראשות ממשלה, טענות ששוב אין להם שום בסיס בחוק יסוד הממשלה או בחוק יסוד הכנסת, אבל זה ברור שזה מה שהם יטענו, משום, אין אפשרות לנצח אותו בקלפי, אז תמיד צריך לנסות בדרכים משפטיות. אגב, בגד זה לא מפלגה, אני רוצה ככה, לא יודע, לחלק מהצופים שכבר... אגב, אני לא בטוח. אגב, אני לא בטוח. ומנדלבליט זה לא איזה פקיד מסכן שמחליט משהו. מסכן או לא? מסכן או לא? וחוץ מזה, שהוא גם אמר שלא צריך לצאת לנבצרות, אז זה בסדר, אז לא צריך להיות חמוצים. אני רק אומר, באמת, הנושא הזה גיל, אנחנו לא חמוצים. אני שומע כל הזמן שכן, אני רוצה לעודד אתכם. חמוצים, מבסוטים, נהנים, אוהבים את המדינה. כן, יוסי. אני אומר שתי הערות. ראשית, בעניין הזה של, שוב, שהוא אמר לגבי בגץ, הרבה היו החלטות באמת בשנה האחרונה שהם לא התערבו, וטוב שכך, אבל רואים כל הזמן את הסימנים, את הכנת הקרקע להתערבות קיצונית שאין לה בסיס חוקתי, ואני מקווה שזה לא יקרה. לגבי... טוב, כן. בנושא של המינוי שרים... זה לא פשוט להגיד את זה על בגץ. אני אחרי 22 שנות עיסוק במשפט חוקתי מנהלי, אני מרשה לעצמי להגיד את זה, ואני יכול להביא לך, אם אין לנו כרגע את הזמן, לא מעט דוגמאות, כולל בספרות, להחלטות של בגץ, שאין להן על מה להישען מבחינה משפטית. זה לא דבר חסר דבר. עורך דין יוסי פוקס, אנחנו חייבים להתקדם. כן, אני רק רוצה בעניין של... יום חמישי רק נגיד... כן, יום חמישי רק אמור להתקיים הדיון בעניין מינוי שרים. נכון. אז ממש משפט על הדבר הזה. משפט אחד בעניין הזה. כן. אז מנדלבליט בא ואומר, התקרב הרגע שבו הוא יחייב את הממשלה למנות שרים. אגב, עד כאן, חוץ מהטרמינולוגיה שהוא לא יכול לחייב, הוא יכול להביע את דעתו כיועץ המשפטי לממשלה, ואם הממשלה לא תקבל את דעתו, אפשר לעתור לבגץ. שוב, הוא כל הזמן מתבלבל בתפקידו, אבל לגופם של דברים, מה יקרה? נאמר שהוא יאמר, הוא יחווה את דעתו, מחר בבוקר הממשלה חייבת למנות שרים. יעלו את השמות של כל חברי הכנסת שהם פוטנציאלים להיות שרים, והממשלה תצביע נגד כולם. אז כן, מה, זה לא יוציאו אקדח, ישימו אותו על השולחן ויראו באחד מהשרים? לכן אני לא בדיוק מבין איך הוא יכפה את זה, כן? זה דבר שלא ניתן כן. לעשות. טוב, זה באמת לא נורמלי. עורך דין יוסי פוקס, עוד נשוחח. תודה רבה על הדברים האלה. טוב, אנחנו נדבר על הדברים האלה אחר כך. הפסקת פרסומות קצרה, חוזרים עוד נושאים גם משפטיים, גם פוליטיים, תישארו איתנו. כן, חזרנו, אנחנו רוצים לדבר עוד קצת על הבחירה הישירה, נדבר אחר כך על כל העניין המשפטי. כן, כן, היה מעניין פה בינתיים בדקות האחרונות. כן, מעניין. פרופ' אביעד הכהן, נשיא המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, שלום לך. שלום לכם ולכל הצופים. אני רוצה לדבר איתך על העניין של הבחירות ישירות מבחינה משפטית, איך הדבר הזה באמת יכול להתנהל, איך, אתה יודע, גם בעבר וגם עכשיו, עם כל מה שמשתמע להעביר את החקיקה הזו כרגע. צריך להבחין פה בין כמה דברים. יש את הפן הפורמלי שכמובן החוק צריך לעבור בכנסת ברוב של לפחות 61 חברי כנסת, וזה השלב הראשון, בלי זה כמובן שום דבר לא יתחיל. לגבי המהות, כאן יכולות להיות מספר בעיות. הראשונה שבהם קודם כל זה העיתוי, כיוון שהולכים לתקן כאן חוק יסוד מהיום להיום בגלל בעיה מסוימת. הבעיה הזאת היא בעיה קשה, בעיה שבעיקה על כולנו, על מדינת ישראל, ועדיין חוקי יסוד, שבעצם התחליף לחוקה, לא נועדו להשתנות מיום ליום בגלל בעיה עקותית, נקודתית מסוימת. אז זאת בעיה אחת. הבעיה השנייה, חלק מהתכנים של החוק, לפחות לפי ההצעה שאני ראיתי, שכרגע כנראה היא זו שמונחת על שולחן הכנסת, מדובר למשל שיוכלו להשתתף בבחירות לרשות הממשלה, רק אותם אנשים שהצביעו בבחירות האחרונות. עכשיו, כאן יש בעיה חוקתית, ואני אומר את זה ממש בשני משפטים, הזכות לבחור היא זכות של כל אזרח במדינה דמוקרטית, השלילה נכון. שלה. כפי שאנחנו יודעים, היא דבר קשה מאוד, אפילו אסירים, נכון. אפילו רוצחים. אתה יודע מה? כן.
ברשותך, אני שמה את הסעיף הזה בצד, כי באמת הסעיף הזה עוד יכול להשתנות. אנחנו יודעים איך זה עובד בכנסת, כטרומית, ראשונה, שנייה, שלישית, זה דברים שיכולים להשתנות. נגיד רק הצעה של שס שמונחת כרגע, ועל הסעיף הזה אני רגע שמה אותו בצד. אני מסכימה איתך בעניין הזה, קצת בעייתי. אולי נשמעת פה דעה אחרת בהמשך, אבל אני רוצה לקחת איתך על העניין של לשנות חוק יסוד. אפשר ללכת במקום הזה של להגיד שזה מאוד בעייתי לשנות חוק יסוד כל פעם, ובכלל לשחק עם החוקים, אבל מה לעשות? כלומר, אם המדינה נמצאת בפלונטר פוליטי, ואני אזכיר גם שכל הסיפור של הפריטטיות, הממשלת החילופים הזאת, זה גם חוק יסוד שהשתנה בשביל לפתור את מדינת ישראל. כלומר, יושב האזרח בבית, אתה לא תגיד לו, תשמע, אני לא נוגע עכשיו בחוק יסוד, אז תצא לבחירות חמישיות. לא, העניין הוא לא חוק יסוד, העניין הוא דוגמה שהבאתי, דוגמה מצוינת, דוגמה שאין כמותה בעולם, שממשלה דו-ראשית, באיזה מין מפלצת כזאת עם שני ראשים, דבר שלא קיים בשום מקום בעולם. אנחנו רואים מה התוצאות של הדבר הזה. זו בדיוק הדוגמה שבגללה אנחנו צריכים מאוד להיזהר מלהמשיך ללכת בדרך הזאת. עכשיו, זה שיש בעיה דמוקרטית, בעיה דמוקרטית, אני רוצה להזכיר, יכולה להיות גם כשיש בחירות חמישיות ועשיריות, זה חלק ממהות הדמוקרטיה. אמר פעם האיש חכם, שדמוקרטיה היא השיטה הפחות גרועה מכל שאר השיטות. זה לא אומר שהדמוקרטיה שלנו היא כלילת השלמות, וזה לא אומר שהפעם אנחנו נפתור. אגב, גם בבחירות לראשות ממשלה, שוב פעם יש שם את העניין של 40% וכו', אני נוכל שוב פעם למצוא את עצמנו באותו מצב, אבל מה שחשוב הוא ששוב אנחנו נשמור לפחות על כללי יסוד שמדובר, ואני לא מדבר כרגע מימין ומשמאל, זה בעיניי לא רלוונטי לחלוטין, אלא שנשמור, נשתדל לפחות, להעמית עד כמה שניתן בתיקונים לחוק יסוד. אני רק אזכיר שהחוקה האמריקאית קיימת כ-250 שנה עוד מעט, ונעשו בה עד היום 25 תיקונים, תקחי את כל חוקי היסוד שלנו, ואין לנו עוד חוקה שלמה, וכבר נעשו בהם מאות תיקונים, בעיקר בחוק יסוד הכנסת, אבל גם בחוקים אחרים. טוב. אז אני חושב אז שאנחנו צריכים עדיין, יש גם איזה דרך אמצע, ולבעיה שעכשיו כרגע אנחנו נמצאים... תכף אני אקשה עליך קצת, אבל גיל... אז יכול להיות שבעצם, אם אנחנו באיזשהו פלונטר פוליטי, אם אנחנו נמצאים לקראת בחירות חמישיות ושום דבר אחר לא יפתור את זה, אז אני מציע מפה לנתניה, אולי לבטל את חוקי היסוד, שזה יהיה חוקים רגילים, ואז כל הזמן אפשר לשחק בהם בשביל שזה יהיה נוח לשליט. אז גם היום, קודם כל, אני שמח על השאלה שלך, עם הציניות שנלוותה עליה. גם היום צריך לזכור, רוב חוקי היסוד לא משוריינים. החוק החשוב ביותר, מבחינת זכויות אדם מהותיות, חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, הוא חוק לא משוריין, כאשר ברמה התיאורטית, שני חברי כנסת מול אחד יכולים לבטל אותו מחר בבוקר. בתיאוריה, כמובן, כן, לא שאני רוצה שזה יקרה, ולא מצפה שזה יקרה. אבל זה נכון, חוקי היסוד שלנו, כל המערכת שלנו נבנתה עקום, צריך לומר את זה ביושר. כבר 50 שנה, מסוף שנות ה-50, שנחקק החוק הראשון, חוק יסוד הכנסת, אין לנו חוקה. אני רוצה להזכיר שבמגילת העצמאות קבעו שהחוקה תחוקק תוך חצי שנה, מאז אנחנו רק באיחור קטן של 72 שנה, אבל זה בסדר, אצלנו, זה קטן אצלנו בהיסטוריה היהודית. ולכן, זה חלק מהבעיה. הבעיה שלנו שהבניין נבנה מתחילתו עקום, אני רק לא בטוח, כפי שחכמים לימדו אותנו, שמי שאכל שום וריחון עודף, יחזור ויוכל שום אחר. כלומר, זה שיש לנו בעיות, זה לא אומר שאנחנו צריכים לייצר עוד ועוד בעיות, אלא צריכים אולי... אוקיי, פרופסור כהן, אז בוא, אז דיברת על העניין הזה ועל כך שישנו את חוקי היסוד, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים על זה, אתה בעצם אומר, אתה לא מרוצה מהעובדה שפוליטיקאים משנים את חוקי היסוד, אם אני מבינה אותך נכון, אבל בינתיים מה שקורה, שבגץ מתערב בחוקי יסוד, דן בהם, מחליט, אתה יודע, עצם הדיון אפילו, אז זה מגיע לבגץ. שני הדברים לא טובים בעיניי, ושיהיה ברור, אני לא חושב שאי אפשר לשנות חוקי יסוד, אני רק אומר שזה צריך להיות הצד האחרון, לא הצד הראשון, כפי שאצלנו נוטים מדי פעם ישר ללכת לכיוון הזה, וגם כשעושים את זה, צריכים לעשות את זה במסורה. הסיתונות שהולכים אצלנו גם לבגץ, ואני בהחלט מסכים עם הרעיון שמובלע בשאלה שלך, הרעיון הזה שבגץ בכלל בוחן חוקים, לא דווקא גם חוקי יסוד. יש לנו הפרדת רשויות, הוא דבר לא רצוי, אגב, השופט ויתקון כבר יזרים מפנה לפני 40 שנה, העירוב הזה של פוליטיקה ומשפט, זה לא טוב לכנסת, זה לא טוב לבית המשפט, שלא תהיה טעות, זה לא טוב לשני הצדדים, בטח לא טוב לציבור, אבל זה שוב אותה מציאות שאנחנו חיים בתוכה, שאנשים רצים כל יום לבגץ ומציבים בפניו שאלות, שלא היו אמורות בכלל להגיע לפניו, בטח לא להיות מוכרות בפניו, ומצד שני, המערכת הפוליטית שלנו, הקלוקלת, שלא מסוגלת לייצר קואליציה שתוכל להרכיב ממשלה, בלי ללכת כל 4 חודשים לבחירות. אמרו שהישראל, מדינת ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, אנחנו עד כדי כך מחבבים את המשפט הזה, שאנחנו הולכים כל כמה חודשים לבחירות, כדי לראות כמה אנחנו דמוקרטים. אז מה הפתרון? הפתרון הוא שבתוך הכנסת,
יגלו בגרות, ואני אומר שוב, יש פוליטיקה, אני לחס וחלילה לא חי במקום אחר, אני גם יודע מהי פוליטיקה, אבל שחברי הכנסת ינסו ליצור קואליציה כזאת, שתקים ממשלה, זה לא משנה אם זאת ממשלה, ממשלה שנתניהו יעמוד בראשה, מישהו אחר יעמוד בראשה, אבל שחברי הכנסת סוף סוף יבינו שאי אפשר בדרך שהלכו עד היום, זאת דרך שהעם לא רוצה אותה, אם הם ילכו לבחירות חמישיות, אני חושש מאוד שהעם, חלק מהעם, שכבר הצביע ברגליים, ימשיך להצביע ברגליים, יום אחד נגיע לפה למצב שבחירות יתקיימו, אבל פחות מ-50 בעלי זכות הצבעה ילכו לקלפי, כי הם יבינו ששום דבר כבר לא משתנה. זה צריך להיות... הדברים ברורים. פרופסור אביעד הכהן, נשיא המרכז האקדמי שערי מדע ומשפט, תודה. תודה רבה. תודה רבה לכם, והמשך יום נעים. טוב, בוא, תן לי תובנות שלך ככה על הסיפור הזה, גם עם מה שדיברנו עם עורך דין פוקס, וגם בחירה ישירה. הבחירה הישירה באמת זה דבר מאוד בעייתי לעשות את זה ככה, חפלאפ היו קוראים לזה פעם. אני לא רואה חפלאפ, טוב, תפיסתך, אני לא רואה חפלאפ, אתה יודע, גם הפריטטיות. זה שינוי שיטה, זה לא עכשיו לבחירות האלה, או בנט ככה, או שם ככה, ואפילו עם כמה שחשוב נושא הוועדה המסדרת, זה לא נקודתי כמו הוועדה המסדרת, זה באמת דבר משמעותי. זה אבן דרך בחיים של המדינה. אבל תראה, גיל, זה פשוט מדהים, כי הפוליטיקאים, אתה יודע, מציעים את זה שס. נתניהו, אנחנו יודעים, תומך בזה. שס. יתר נכון. בואי. אני לא מזלזלת בשס. לא, להפך, אבל אני אומר, נתניהו מציעים את זה שס. לא משנה, שס הניחו את ההצעה, ונתניהו תומך בזה בקולו וכו'. מעבר לזה, אף אחד לא מציע משהו אחר. זה פשוט מדהים. מבחינת הפוליטיקאים, אתה יודע, בנט התחייב, אין בחירות חמישיות, אבל אתה יודע... זה תהליך פוליטי. אנחנו בדיוק בימים של התהליך הפוליטי. מוסי רז אמר שהוא מקים הממשלה, הוא לא אמר לא צריכים את בנט, אבל הוא אמר אפשר גם בלי, מה שנקרא. אני לא רואה קונסטלציה כזאת. זאת אומרת, אני עדיין חושבת שאנשים כמו יועז הנדל וכולי, אולי אני טועה, אולי אני מפספסת בגדול, ימנעו ממשלה בהימנעות של המשותפת, ואפילו אלקין, עם כמה שאני ככה מתלבטת לגביו, אבל גם בעניין הזה. את מדברת על אחרי השבועיים הנוכחים. כן, כן, כן. אז זאת אומרת, כבר... בואו תראו פוליטיקאים הגיוניים. באמת, אני מדברת על כל המאה ה-20, ותביאו פתרון. אבל רגע, אז כבר בפנים ככה את מרגישה שנתניהו איבד את זה בסיבוב הזה? אני לא יודעת אם נתניהו איבד את זה. שהוא לא מצליח להקים ממשלה בעצם. אני גם לא חושבת שהדיון הוא רם, כן או לא, אני חושבת שזה לא בדיון בכלל בימי. אז אני מדבר בראייה הגלובלית על הממשלה. בראייה הגלובלית, אם נפתלי בנט ילך אכן עם מחנה השמאל, כפי שאני מעריכה שזה קורה, תהיה ממשלה לשמאל, ואם לא, אנחנו הולכים לבחירות חמישיות. אבל זה קצת הנבואה שמגשימה את עצמה, כי בינתיים בנט הולך עם נתניהו, וגם אתמול בהצבעה הוא הצביע נתניהו. לא יודע, אז אני מכירה נפתלי בנט שבמשך חודשים מסיר ערכים, ריבונות שם בצד, משפטים שם בצד, זהו שם בצד, תוקף את החרדים. ותמיד בא לנתניהו בסוף. לא משנה מה וכמה נתניהו נותן לו בראש, בסוף הוא בא לנתניהו. עובדה שזה לא לגמרי ככה. עובדה שכן, כי בנט יכול היה לפני שבועיים, יכול להגיד, עידו ולהיות ראש ממשלה. פה איש שמאל שהולך עם 7 מנדטים ועוד 6 של גדעון סער להקמת ממשלת מיעוט עם הימין, ואתה רואה, שמעת את מוסי רז? מוסי רז אומר לי, קווי היסוד שלנו, זה קווי היסוד שלנו. כלומר, הם אומרים לו, אתה השחקן שלנו שתהיה ראש ממשלה, אבל הקווי היסוד שלנו, לא, אנחנו שולטים. לא, אין דבר שולטים. כזה, כי על קווי היסוד כן, צריך להחליט, צריך להסכים, להסכים. מה זה להחליט? הרי יש לך רוב של מפלגות שמאל. בנט מה... לא בא ככה עם קווי היסוד של מרץ. עכשיו, אם זה היה הפוך, אם היה לך פה מנהיג שמאל, שהוא מיעוט בממשלת ימין, אתה היית אומר לא יקום ולא יהיה. וזה מה שהימין אומר, לא ייתכן שיהיה לך ראש ממשלה עם 7 מנדטים בישראל. אתה מדבר איתי על בחירה ישירה שזה לא הגיוני? עם פריטטיות אבל. אתה מדבר איתי על בחירה ישירה שזה לא הגיוני? יש פה בן אדם עם 7 מנדטים שרוצה להיות ראש ממשלה. זה לא הגיוני. אגב, אני כן חושב שצריך לדון בשינוי השיטה, אבל אני לא חושב שצריך לעשות את זה תוך שבוע או תוך שבועיים. אוקיי, בסדר. כי זה באמת דבר גדול. אבל שורה תחתונה, ואתה יודע מה, וגם דיברנו קודם, וחשוב, אני חושבת שחשוב לציין את זה, על הכללות שמופנות כלפי רעייתו של זאב אלקין, ואני מכירה את מריה אלקין, אני מכירה אותה הרבה זמן, ואני חושבת שזה תינוף את האמירות נגדה, והפגנה כמובן, הפגנה זה כולם לגיטימי, תפגינו גם שהשמש לא זורחת בבוקר, כל אחד שיפגין על מה שהוא רוצה. למרות שהם ממש הגיעו לפתח הבית שם וצעק עליה ועל ילדה בת 5, זה לא לגיטימי. עכשיו, עזוב, ילדים מחוץ למשחק זה ברור. אבל הם בתוכו. אבל אני רואה כל מיני עיתונאים אובייקטיביים, שבטוויטר מפמפמים את הסרטונים האלה של אותם אמירות מזעזעות. האמירות הן מזעזעות, אבל צריך להגיד בודדות. כלומר, יש שם כמה מפגינים בודדים, ואותם עיתונאים התעלמו לחלוטין
מאמירות הרבה יותר בוטות נגד ראיית ראש הממשלה במשך שנים, וגם הרבה יותר מזעזעות. במשך שנים, כולל מיצגים מיניים, כולל דברים, כולל קריקטורות, כולל הכל. לא רק שהתעלמו, לפעמים אפילו צדדו באותם אנשים שאיימו אפילו ברצח לפעמים על משפחת נתניהו וכל מיני כאלה. זה אני לא יודע על מי את מדברת. יש בית תספית, יש עוד, כן, זה לא... אני לא יודע אם הוא תמך בכאלה דברים, לדעתי, לא, אבל... לא תמך בכאלה דברים. צידד באנשים שאמרו כאלה אמירות. אוקיי. אני לא מדבר על זה. אני מדבר על מה שהיה מול הבית של אלקין, שהם באמת הגיעו לפתח הבית, צעקו על האישה, צעקו על הילדה, הילדה מאז זה כבר לא מתפקדת. אבל אני שואלת אותך, אנחנו מדברים על תקשורת אובייקטיבית. לא, כי אפשר לצעוק על גברת אלקין, ואפשר לעשות כל מיני מיצגים של גברת אלקין, אבל לבוא ולצעוק על הילדה של הבת חמש זה משהו אחר. מיצגים מיניים, באמצע הפגנה בבלפור. אני לא תומך בזה, את יודעת כמה אני לא תומך בזה. אבל אני שואלת, אבל זה משהו אחר, בין לכעוס בציבור הרחב ובין לצעוק על ילדה בת חמש. בראייה תקשורתית, אגב, על יאיר נתניהו צעקו גם כשהוא היה בן חמש, לא משנה. בראייה תקשורתית אני מסתכלת. לא באו אליו ככה לתוך הבית וצחו עליו. גם באו אליהם לחזית הבית. גיל, הדברים נעשו כמו שהם נעשו. זה אחרת, ובית של ראש ממשלה עם כל ה... למה זה אחרת? למה זה אחרת? כי גם בית של ראש ממשלה... תראי, אני גדלתי תחת איומים. אני גדלתי בבית שכל הזמן היו איומים, והיו הפגנות, ובתיבת דואר היה פעם כדור, ופעם מכתב איומים, והיינו מרימים את הטלפון בבית, והיו צורכים עלינו ומאיימים בדברים. אני מכיר את זה מקרוב. בית ראש הממשלה בנוי פיזית, אחרת, עם שער, עם שמירה. זה לא, לא מגיעים ליעיר וצורכים עליו. כשר יגיעו. טוב. אחרת. בטח שזה אחרת, כי שר אגב זה בית פרטי. זה שהמדינה מממנת את כל ההוצאות שם ואת הבריכה, זה משהו, זה סיפור אחר ולא טוב. טוב, נדבר על זה בזמן. אמיתי? אנחנו נעשה קצת פרסומות קצרה, אחר כך אנחנו נדבר על מה שקורה בטיקטוק, ואיך המדינה, הממשלה, היום שרת התפוצות, פנתה לטיקטוק להסיר את הסרטונים האלה. נדבר על הכל בהרחבה, פרסומות מיד חוזרים. חזרנו, נבות רבלסי, כתב הטכנולוגיה של גלובס, שלום. שלום, שלום. טוב, נבו, בוא נדבר על טיק טוק ועל מה שקורה שם, וכמובן גם על המכתב של שרת התפוצות מהיום. באמת, בימים האחרונים ראינו הרבה יותר סרטונים, בעיקר מהמגזר הערבי, שמעודדים, מקדמים, תכנים, אלימים, בעלי כמובן שנאה, רואים כל מיני... אלימות, אחד מהסרטונים זה היה ממש כוס תה שנשפך, קפה חם שנשפך על עובר אורח חרדי. הרבה מאוד סרטונים כאלה, הרבה מאוד תכנים שקידמו אלימות ושנאה. טיק טוק קיבלה פנייה מהשרה לתפוצות, השרה עומר ינקלביץ' מכחול לבן, היא אמרה שהם חייבים להתחיל לשים לב למה שקורה שם, להתחיל... לבחון את הדברים האלה, מה שהגדיר את זה, כעיקר קורא להסתה ולאלימות, על זה שזה יעודד פיגועים בהמשך, אם לא יפעלו בדברים, היא שואלת איך טיקטוק לא מגנה או לא עושה שום דבר בהקשר הזה, ושצריך כמובן להגביר את האכיפה. טיקטוק, תוך כמה שעות, כבר עונים לשרה ינקלביץ' ואומרים לה שכמובן מגנים את התכנים הללו, כמובן זה בראש סדר העדיפויות שלהם, ושהם לא כל כך, שהם בעצם מטפלים באירועים, אלא מטפלים באמת כמובן בתכנים האלו. כלומר, הם לא מסירים? הם לא מסירים את התכנים? הסירו את התכנים, אוקיי. כמובן, אבל אנחנו מדברים כאן על משהו הרבה יותר רחב, אנחנו מדברים כאן לא רק על סרטון אחד, על שני סרטונים, יש פה מגמה שלמה שהם לא יכולים להסתיר את כל הסרטונים בלחיצת כפתור, הם צריכים... השאלה אם יש לטיקטוק מה לעשות עם התופעה הזאת קדימה, זאת אומרת, להסיר את הסרטונים שקיימים כבר, אוקיי, זה דבר אחד, השאלה, כי אם אנחנו רואים בעצם שזה טרנד, ובימים האחרונים אנחנו רואים יותר ויותר סרטונים כאלה, ואם אנחנו רואים את זה, אז כמובן שזה מעודד גם אחרים לעשות. השאלה באמת, אם יש לטיק טוק מה לעשות ואיך לחסום את הטרנד הזה? יש לטיק טוק, לרשת החברתית, יש מדיניות נגד כמובן הפצת שנאה והפצת אלימות, גם ספציפית לגבי דתות, כשצוגרברג לפני כמה חודשים הכריז על איסור חשד שואה, ברשת החברתית בפייסבוק, אז טיק טוק ממש הוציאו הודעה הרבה יותר נרחבת, ואמרו על כל הדתות, על כל הקהלים, על כל האוכלוסיות, אנחנו לא נאפשר את הדבר הזה. כמובן הם צריכים, במרכאות, הם צריכים עזרה בזה, זאת אומרת, צריכים שאנשים ידווחו על
החיים האלו יביאו לצורך איתם. תגיד, נבו, אנחנו לא קצת חוששים אבל מאיפה עובר הגבול? כלומר, ברור שאלימות כזו, זה באמת אלימות שהיא גם, אתה יודע, עם כל היחסים המאוד רגישים במדינת ישראל, זה מחייב השרה, אבל איפה עובר הגבול? כלומר, עכשיו פנייה של שרת התפוצות ינקלביץ', אמרנו, נגיד שוב, ובעקבותיה השרה הזאת. אבל מה יהיה בעתיד? אתה יודע, גם על אמירות פתאום, אתה יודע, טיק טוק זה רשת די צעירה ופרועה, אם אני ככה, בכל הזקנה שלי, אני אגיד את זה. כן, טיק טוק בסוף, בין היתר, לא רוצה לומר לומדים, אבל הם ללא ספק מושפעים משאר הרשתות החברתיות, הם כן רואים מה קורה בשאר המקומות. אנחנו כן ראינו לדוגמה בכיר במשטרת ירושלים, סמי מרציאנו אמר לפני לדעתי אתמול, אמר שזה לא אלו אירועים, הסרטונים האלה שאנחנו רואים הם לא אירועים על רקע לאומני, זה לא הסיבה שהדברים האלו מגיעים, יש שאלה איך אנחנו מגדירים את הסרטונים, הסוג הזה זה באמת בא כמתיחה, ובגלל שהם חרדים, בגלל שהם יהודים, אז זה הופך את זה אולי לקצת יותר מעניין. איפה עובר הגבול? זו השאלה שאנחנו שואלים בכל הרשתות החברתיות, אנחנו שואלים איפה הגבול עובר, לא רק בסרטונים שכאלה, שפה באמת יש פגיעה באנשים אחרים, אלא גם מה אנחנו מגדירים כתוכן בעייתי, האם התבטאות כזו או אחרת של פוליטיקאי זה משהו שאנחנו כן נתערב בו, כן הרשתות החברתיות יתערבו בו. מרק צוקרברג בהתחלה, לפני כמה שנים, אמר ש פייסבוק לא אמורה להתערב בתכנים שכאלו, לא אמורה להיות בודק אמת, להיות הפרמטר הזה, אבל אנחנו כן ראינו את כל מה שקרה בבחירות האחרונות בארצות הברית, שהחליטו לחסום ממש את נשיא ארצות הברית. בדיוק, בדיוק. אבל זה קל, השאלה אם באמת יש איזה אלגוריתם שיודע להבחן את ההוא על הסקייטבורד ששופך קפה על בן אדם, אם זה יהודי ואם זה לא יהודי. יש פה אלמנט באמת של אלימות, שהשאלה אם יודעים לאתר את זה. או שזה רק מדיווחים? זה לא רק מדיווחים, כמובן שיש גם אלגוריתם, כמובן שהם גם בוחנים את הדברים, אבל שוב, זה בדיוק אחד הדברים שצריכים לראות איך הטרנדים שבאים, הרי לפני כמה שנים, או שזה לא היה, או שזה לא היה טרנד שמספיק רחב, אז האלגוריתם לאו דווקא יודע לזהות את זה, אנחנו כן צריכים לשאול איך מזהים את כל הדברים האלו, אם האלגוריתם מספיק חכם או לא, וזה משהו שהם משפרים לאורך כל הזמן, הם רואים סרטון בעייתי ויודעים לקטלג אותו כאחד כזה, ולאבא כשדברים דומים יהיו לזה, אז המערכות שלהם ידעו לזהות את זה. מה מגדירים כתוכן בעייתי או לא, פה אנחנו באמת נכנסים לשאלה הרבה יותר רחבה. אגב, סליחה. לא, לא, בבקשה. אגב, הטיקטוק יודע גם לחסום אנשים כמו שהפייסבוק חוסם אנשים? בטח, בטח. אז גם בהודעה שראינו באמת את ההודעה שמנכ"ל טיקטוק ישראל, אסף סגיא, כשהוא שלח את התשובה שלו לשרת התפוצות עומר ינקלביץ', שהוא באמת גם ממש אמר שהם פתחו בחקירה על הדבר הזה, הם הסירו את הסרטונים הבעייתיים, וממש שחשבונות מסוימים שהפרו באופן חוזר ונשנה את כללי המדיניות שלהם, הם ממש הוסרו ונחסמו מהרשת החברתית. עושים את זה כמובן גם כאן. נבו, היום אני גיליתי, ועכשיו בכלל אני מרגישה סקנה, היום אני גיליתי שהסיפור הזה של להקות יהודים הגיע מאירופה. שני חבר'ה שמגדירים את עצמם פלסטינים, על סקייטבורד, היו מעלים, התחילו איזה טרנד כזה שהם מעלים סרטונים שהם מקים יהודים באירופה. ואז היא הגיעה לארץ. וזה, אני לא ידעתי מהדבר הזה בכלל, כלומר, לצערי אנחנו בקושי מדברים על זה בתקשורת העמוסת החדשות שלנו, אבל הסיפור הזה באירופה או בכלל בעולם, יש איזשהו טיפול? אנחנו כן רואים בסופו של דבר, בוא נתחיל יותר מוקדם, פה במדינת ישראל גם התחילו לשים לב שצריך לדבר יותר עם הרשתות החברתיות, עם ענקיות האינטרנט, אנחנו כן ראינו כל מיני יוזמות של המשרד לעניינים אסטרטגיים, אז בזמנו, שכן קידמו שיח והידברות מול הרשתות החברתיות, הושיבו את כולן תחת שולחן עגול אחד, גם טיק טוק הצטרפה לשולחן העגול הזה. האם יש דיבור בכל העולם? כמובן, יש ליגות, חברת הכנסת מיכל קודלר וונש מכחול לבן, נכון. לפני הבחירות האחרונות. באמת קידמה הרבה מאוד יוזמות שכאלו, גם את הליגה הבינלאומית שהייתה יחד עם הרבה מאוד מחברי הקונגרס וחברי פרלמנט בכל העולם, שהצטרפו כדי לקדם תכנים שכאלו, כדי לקדם בעצם מדיניות שגודעת פשוט אלימות ואנטישמיות וכל הדברים האלה, אבל ברור שיש הרבה עבודה לעשות. אני חושב שכן אנחנו רואים מגמות מאוד מאוד טובות ברשתות החברתיות. עם צוקרברג ושאר ענקיות האינטרנט לפני כמה חודשים הכריזו שהם לא אפשרו החשת שואה, אנחנו כן רואים פה מגמות הרבה יותר טובות, מגמות הרבה יותר חיוביות, ורק צריך להמשיך את זה. הדרך לעשות את זה, זה כמובן בהתערבות משמעותית גם של
הממשלה שלנו, זאת אומרת גם שאנשים, שחברי כנסת שיוצאים, יתחילו להתעסק בנושא הזה יותר, זה כבר לא משהו שכל כך חוק, זה לא יכול לקרות רק מחוץ לארץ, אלא גם אנחנו צריכים להתעסק בזה יותר, וגם כמובן, כאילו, אנחנו צריכים לדווח על תכנים שנראים לנו בעייתיים, דברים שאנחנו חושבים שלא יכולים להתקבל ולהתערב יותר. השאלה אבל אם באמת יהיו סנקציות, השאלה אם יש סנקציות שאפשר לפעול נגיד נגד אנשים שמעלים תכנים כאלה, אם המשטרה יכולה לפתוח בחקירות, אפילו בשביל להפחיד, כי גם מדובר בחבר'ה מאוד צעירים, זאת אומרת, יכול להיות שכשהם צעירים צריך להפחיד אותם בחקירת משטרה או משהו, וזה כבר ימנע חלק. השאלה אם זה בכלל... מי שמעלה סרטוני אלימות לטיקטוק לא מפחד מחקירות, אבל אני מסכימה איתך בעניין הזה, כן, נבוא. אנחנו כן ראינו שכוחות מגע והמשטרה עצרו בימים האחרונים חשודים בחלק מהסרטונים שפורסמו. כן. נבוא טרבלסי, כתב הטכנולוגיה של גלובס, תודה רבה, תודה על הדברים האלה. תודה לכם. אנחנו לקראת סיום, אז אני רק אגיד שבסופו של דבר... כן, נו, כן, כל הפוליטיקה פה. בסופו של דבר, אני מאוד קשה לי עם התערבות של הממשלה, אתה יודע מה? הפנייה היא תמיד לגיטימית, בסדר? השרה ינקלביץ' עשתה מה שמצופה ממנה, אבל התגובה של השרת סרטונים, במקרה הזה כמובן שאני בעד, אבל אני חוששת על הגבול שנמתח ולאן הוא יגיע. זה... הבעיה שבאמת אחרת אין שום דרך להתעסק עם זה. כן. וזה דברים נוראים, וזה באמת... ואגב, אני לא סתם אומרת, היום גיליתי, זה נעלם מעינינו, כלומר, גם המבוגרים לא יודעים מזה, מה שקורה בטיקטוק זה סוג של ממלכה, אני... למרות שאת הסרטונים עצמם רואים בחדשות, לא ידעתי שזה יבוא. כן, זה טרנד שהגיע מאירופה. אבל בחדשות עכשיו כל הזמן מראים את הסרטונים הנוראים האלה. באיחור. גיל... כי זה מבוגרים, מי עורך חדשות? בדיוק. כי הסרטונים האלה... מבוגרים בני 20 ו... כשניסיתי לברר עליהם, מסתבר שהם כבר רצים איזה שבועיים לפחות, הסרטונים האלה. זה רק עכשיו מגיעים לזה. אגב, גם הסיפור עם הבדואים שמבריחים סמים ומסתלמים עם שטרות כסף וכל הסיפור הזה, הגיע מאוד מאוד מאוחר לתקשורת. כלומר, זה שבועות. צריך להיות יותר בטיקטוק, נו, מה נעשה? כן, אנחנו אבל באמת חיים... אולי נבוא מפוליטיקה לטיקטוק. בואי נשאר בפוליטיקה. אנחנו נמצאים על איזה קו תפר, אנחנו באמת חיים בקו תפר, שאין עדיין תשובות לשאלות, אפילו לא כל השאלות כבר עלו. אז אנחנו באמת לא יכולים כבר לבוא עם התשובות, אבל המציאות מייצרת את השאלות ואת התשובות להם לאט לאט, לאט מדי לפעמים. טוב, הגענו לסיום. הולך להיות פה עוד מעניין, אבל השיא יגיע עוד שבועיים. כלומר, אנחנו עדיין ב... אני חושב שמה שקרה אתמול, ההצבעה של אתמול, שאין לה באמת השלכות אמיתיות על מצב הקואליציה, אלא על הוועדה המסדרת, אני חושב שזה נתן לנתניהו איזושהי מכה. כי כמו שאנחנו אומרים, הכל אישי... הוא לקח את זה קשה, הוא מתנהג אחרת היום. כן, אבל זה נתניהו, הוא... נכון. כן. גיל ברלין, תודה רבה, תודה רבה שהיית כאן. תודה רבה. איתנו, אני כי יהיה כאן גם אחר זמן כנסת בשעה 16:00, תודה שהייתם איתנו.